אז האתר הוא על הסופרת קלוי וולש, סופרת ספרים רומנטיים. אז זה בעצם דף הבית, וכאן סיפרתי קצת על עצמי, על זה שבניתי, יש פה קישור על האינסטגרם. קצת על הסופרת, הסברתי פה על מה שהיא כותבת, על הסדרות שהיא כתבה. יש פה קישור לקנות את המרץ שלה, וגם לאינסטגרם שלה. כאן יש בעצם הסבר על סדרת ספרים שהיא עשתה שהמקום של תומן, וגם לקנות את הספרים. אלה עמודים שהם בעצם רק לרשומים, אז בואו נרשם. והנה אני מחוברת ועכשיו אני יכולה להיכנס. בני קרטר, שזה עוד סדרת ספרים מפורסמת שהיא כתבה. גם לקנות את הספרים, גם שבורים, עוד סדרה. יש פה סקירות של ספרים, על כל ספר שאני לוחצת, יש פה, זה מוביל סקירה של הספר. הנה נגיד פה. הנה, מוביל לאינסטגרם של מישהי שכתבה סקירה שמוביל עוד נקודת מבט על הספר. יש פה משחק כזה, בשביל הקטע. וזהו, יש פה גם את השארת מנהלים, שאני יכולה לראות כל מי שנרשם. וזהו, זה האתר שלי. תודה.